הנערים האלה שמגיעים לשכונה, איפה שיש את העולים, מסתובבים עם מכוניות מצוחצחות, עם מוזיקה מזרחית, בשעות לא שעות, בשעה 11, 12, במיוחד ימי שישי ויום שבת, אין אף הורה שיכול לעצור את זה. באים לשכונה ומפתים. יש צעדה... מול התקיים בוועדת העלייה והקליטה של הכנסת דיון דחוף בנושא חטיפת נערות יהודיות על ידי צעירים ערבים. בדיון השתתפו מלבד חברי הכנסת, נציגי המשטרה, משרד החינוך והקליטה, וכן נציגים מהארגונים לאהבה ויד לאחים הנלחמים בתופעת ההתבוללות. רבים מבין חברי הכנסת ונציגי משרדי הממשלה השונים סיפרו במהלך הדיון כי הם נחשפו לתופעה באופן אישי. תצאו לרחובות פה, אנחנו מדברים על ערד, על דימונה, ששם זה פשוט קטסטרופה. אני גר בנצרת עילית, לא רחוק מעפולה. ונצרת עילית עוקפת של הכפרים, של כפר ריינה ונצרת וכפר קנה ומה שאתם רוצים, מה שאתם לא רוצים. אני רואה את זה, את התופעה שמסתובבים עם הרכבים, מצפצפים להם, עם מוזיקה, פותחים את החלונות, ילדה וזה... נציגי הארגונים לאהבה ויד לאחים הציגו במהלך הדיון נתונים קשים וסיפורים אישיים בהם הם מטפלים מדי יום, ואף הציגו סרטון המתעד את התופעה. אנחנו קיבלנו השנה 5 פניות של נערות בנות 11. כ-200 בנות רק בבאר שבע הם בדואים. הם גם בבאר שבע או בעוד הכפרים? הם בבאר שבע, חלקם שם וחלק גם מגיעים לפזורה הבדואית. אחת מהם שהצלנו, סיפרה שראתה שם מישהו קשורה עם שרשרת ברזל, שרשרת ברזל כמו כלב. למרות הנתונים הקשים, נראה היה כי במשטרה ובמשרד החינוך התעלמו עד היום מהיקף התופעה. במהלך הדיון טענו הגורמים במשטרה ובמשרד החינוך כי אין בידיהם כלים ויכולת לטפל בתופעה, וכי הם פועלים בשוויוניות ואינם מגדירים מגזר זה או אחר כבעיה. כמו שאמרתי, אין נתונים או תיקים רבים על חטיפות, יש מקרים בודדים שנחקרו במשהו שיכול להיות מתואר כמו הדברים שאמרת, שכמובן שנעשית חקירה, אז המקרים מורכבים יותר, לא לכל דבר יש מענה בהיבט הפלילי, אבל חן עבירות שהן עבירות עם רקע של אלימות ורקע זוגים, מטופלות ככאלה, אין לנו, לא מוכרת לנו תופעה של... משרד החינוך לא נותן לנציגי ארגון לאהבה למלחמה בהתבוללות להיכנס לבתי כנסת, לבתי ספר, מכיוון שמדובר בגזענות. עד היום לא היה לנו מיקוד לעשות הפרדה ולדבר על זה מול זרם מסוים. העבודה שלנו היא עבודה חוצה מדברים. יש לנו היבטים אחרים שבהם אנחנו מדברים על שוויון ועל שונות וקבלת השונה ועל שוויון מגדרי ושוויון בין לגבי התבוללות, מה הבעיה? אנחנו לא מתאים לבית של התבוללות. בפתיחת דבריו, ציין יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת דני דנון, כי העיסוק בנושא אינו פוליטיקלי קורקט, וגם חבר הכנסת מיכאלי האשים את הממשלה כי אין לה אומץ לטפל בנושא. אנחנו הופכים למדינה שלצערנו היא כבר לא מגינה על הבית היהודי. אנחנו מדינה שרוצים להיות יפת נפש בכל העולם. למעט חברת הכנסת ליה שם טוב, לא הצליחו נבחרי הציבור להעלות פתרון ממשי לתופעה, והם הבטיחו כי בעתיד יתקיים דיון נוסף בסוגיה. בינתיים, כך נראה, כל עוד לא תתקבל המלצתה של חברת הכנסת, לקחת אחד כזה, לשים אותו בבית סוהר כמה ימים. ימשיכו הצעירים הערבים לחגוג על חשבון בנות ישראל.